אחד התפריטים שמאוד אהובים עליי זה הנושא של עריכה ומנהל קביעות מוכנות. דברים שקבועים. אז הנה כאן, יש לי כאן רשימה של מספר נושאים, כמו המברשות, את המעברי צבע, הפאטרן, הסגנונות ועוד ועוד. אנחנו יכולים כמובן כאן לשנות טיפה את התצוגה, להגדיר אם רוצים כאן את זה בדוגמיות קטנות, דוגמיות גדולות. כן, בואו נסתפק בקטן כדי שיהיה לי קל להציג. למשל מברשות. אז אנחנו למדנו והוספנו לנו כאן מברשות היום של לב וכאלה, אבל המברשות האלה, האם אני יכול עוד מברשות מעבר לקיים? אז כל התפריט הזה שאנחנו מטפלים בו כאן, הוא מוסיף לי, טוען לי, ספריות של מברשות נוספות. למשל, את האפשרות הראשונה הזאת. מה יש? הנה כאן למטה, מעבר למה שהיה מקודם, התווספו לנו עוד הספריות הנחמדות האלה. אתם באמת, הנה כאן בייסיקס, יש לי כאן עוד כאלה בסיסיים, זה באמת די סטנדרטי. אחר כך יש לנו קליגרפיק, רואים כאן כל מיני כאלה אליפסות, דרופ שדו, צורות שיש להן הצללות שונות וכדומה. אז אתם כאן מוזמנים לטעון אותם, זו דוגמה יפה באמת, הנה כאן אפילו נוצה, שאני יכול, ברגע שבחרתי בנוצה, איך אני אבחר בה? זה מברשות. אז הנה כאן כל סוגי המברשות, ואתם רואים שעכשיו זה גדל לאין ארוך, לאין הרע. אז אמרנו אפשרות האחרונה כאן, מעין איזה מברש נוצה שכזאת, שבמצב רגיל, באמת, תראו כמה זה נחמד. עלה, אז היינו כאן באפשרות הזאת, והפעם נראה את אותו רעיון בדיוק, למשל למעברי צבע. זה לכל מעברי הצבע. וכאן בחרתי אפשרות להציג אותם בגדול. איפה? באפשרות כאן. הנה כאן דוגמיות גדולות. ואם אתם רוצים לטעון, גם כאן שימו לב, יש לא מעט מעברי צבע. פשוט הייתי טוען, מבחינתי תטענו את הכל. למה לא? מה? זה לא כזה כבד, ספקטרום. הצרה היא שאי אפשר לסמן את הכל במכה, צריכים ככה בעדינות אחד-אחד ללכת ולטעון אותם. אז אני סומך עליכם, תראו בהחלט מעברים יפים. תטענו לכם אותם, תוכלו להשתמש בהם בשמחה. האפשרות השלישית שאני מראה לכם זה סגנונות. כל מיני כאלה סגנונות של צבע, השתמשנו בהם בעבר, וגם כאן, כמו שאתם רואים, בלי הנהרה, גלאס. כל מיני כאלה של שרוכית וכאלה של צילום, פוטוגרפי אפקט, ועוד ועוד טקסט אפקט. ואפשרות שלישית כאן, טקסטורות, או זה נהדר. כאן תראו למטה איזה טקסטורות מעניינות חדשות התווספו. אז כל הדברים האלה רק עושים לנו ככה אוסף גדול של אפשרויות שאנחנו יכולים להיעזר בהם. בואו נראה ווב, סטייל, דוגמאות יותר בסיסיות שכאלה, באמת יפה. בואו נבחר אחד מהם. אז אני למשל הולך כאן לאיזה צורה שכזאת, אוקיי? ולפני שאני מצייר אותה, אני בוחר כאן בדוגמאות של המילוי שכרגע ראינו. כל מה שמקודם טענתי, הכל כאן לפנינו, בוחר את אחת אפשרויות. מה תגידו? הנה כאן, תראו איזה יופי של אפשרויות. אז זה מילוי כזה, זה מילוי אחר, פשוט חגיגה. זה נותן לכם קצת אושר, כל האפשרויות האלה. ולסיום התפריט שלנו, אז המנהל הקביעות המוכנות, אז ראינו כאן את המברשות, מעברי צבע, דוגמאות מילוי, כן? כל הפאטרנים האלה. אז כמובן, כל אחד זוכר את העיצוב האחרון. אז אם כאן אני אקח דוגמאות כאלה גדולות, אז כל הדוגמאות מילוי, כאן בהחלט זה חשוב. אלה זה אני הוספתי בזמנו, אתם זוכרים? ימין בעכבר אני יכול למחוק את אלה המיוחדים שאני הוספתי. כאן עשיתי פעם לפלאש איזה עבודה, אז הנה כאן נכנסתי. וטען, הוא זוכר את התיקייה, ואתם יכולים לקחת מכאן. נעשה דוגמה האחרונה שלנו כאן. הרחבתי על זה כי באמת יש כאן אפשרויות נהדרות, וחבל לא לנצל. תרחיבו לכם את כל האפשרויות שלכם ותשתמשו בהם בתבונה.